המדיטציה הבאה, מדיטציה בדמיון מודרך, להדלקת האור, לחזון ולחלומות שלך. אני רוצה שתמצאי לך מקום נוח ושקט לשבת בו. עצמי עיניים, קחי נשימה עמוקה ונשבי לאט החוצה. הרגישי איך גופך שוקע לתוך הרגע הזה, לתוך עצמך, לתוך השקט. הרשי לעצמך להרפות את הראש, להרפות את הכתפיים, להרפות את הלב. שחררי את כל מה שלא נחוץ לך עכשיו. המדיטציה הזו היא המתנה שלך לעצמך. מרחב להיזכר, לדמיין ולחלום. קחי נשימה עמוקה. החזיקי ונשבי לאט החוצה. ועוד נשימה עמוקה. ונשבי לאט החוצה. אני רוצה שתדמייני שאת פוסעת בשביל נעים, עטוף טבע. יש אוויר נעים ואור רך ואנרגיה נעימה מסביב. את צועדת בביטחון ובשקט. משהו קורא לך להמשיך, להיפתח, ואת נענית לקריאה. את מגיעה לבית קטן, קסום, עטוף באור. זהו המקום הפנימי שלך, החדר של נשמתך. ובמרכז החדר יש דלת סגורה. כתוב עליה, חזון הנשמה שלי. את ניגשת אל הדלת ובידך מפתח. את יודעת, הגיע הזמן לפתוח אותה. את מדליקה את האור שבך, אותו אור פנימי שתמיד היה שם, גם כשלא הרגשת בו. האור מאיר את הדרך, ואת פותחת את הדלת. מול עינייך נפתח מרחב שלם. ובתוך המרחב הזה את רואה את עצמך כפי שתמיד חלמת להיות. הגרסה הבוהקת שלך, זו שלא מפחדת, זו שמגשימה, זו שמובילה, זו שנותנת אהבה וקורנת עוצמה פנימית. היא מחייכת אלייך, קוראת לך, היא את, כבר עכשיו. את רק צריכה לזכור. ועכשיו, תני לדמיון שלך להיפתח. דמייני את החיים שאת חולמת לחיות. איפה את גרה? איך את מרגישה? איך נראים הימים שלך? מי הם האנשים סביבך? מה את עושה שגורם ללב שלך לבעור בהתרגשות? מה מיוחד בך? מה ייחודי בך? שאת רוצה להביא לעולם. במרחב הזה אין מגבלות, אין פחד, אין השוואות, רק חופש, השראה, אמת. מרחוק את רואה שתי דמויות מתקרבות אלייך. אלה המדריכים הרוחניים שלך. הם עטופים באור, בחמלה, באהבה. הם באו להזכיר לך למה את כאן,
הם מחזיקים את החזון שלך ושולחים לך מסר. הקשיבי למה שיש להם לומר. מה הם אומרים לך? מה הם רוצים שאת תזכרי? עכשיו, חזרי והביטי שוב בגרסה העתידית שלך. התקרבי אליה. חבקי אותה. היא את. היא כאן. היא מחכה לך שתתני לעצמך רשות להיות כל מה שאת יכולה להיות. הקשיבי למה שיש לה לומר. ועכשיו אני רוצה שתיפרדי ממנה. הבטיחי לה שאת עוד תגיעי, שתחכה לך. חזרי לדלת שממנה נכנסת. כשאת חוזרת, לאט, החזון נשאר איתך. האור דולק בתוכך. את לא שוכחת את הדלת הזאת. היא פתוחה עכשיו. ואת יכולה לחזור אליה בכל רגע. קחי נשימה עמוקה. ועוד אחת. החזירי לאט לאט את תשומת הלב לגוף שלך, לרגליים, לידיים, ללב, לראש. נשפי לאט. ועוד נשימה. את בוראת את המציאות שלך. יש בך אור, עוצמה וחזון. העולם מחכה למה שיש בך, ואת בדרך לשם. כאשר תהיי מוכנה, תוכלי לפקוח את עינייך, לשאת איתך את התחושה, הידיעה, שהדלת הזאת פתוחה בפנייך בכל רגע, והאור דולק כל הזמן.